דבר מדהימה שעשינו לפני זמן, והדברים ממש מפליאים, מי שמתבונן כמובן בצבלה כמו שצריך. אם כן, מופיע משפט שקשה לקבל שהוא מופיע ממש בצורה כזו, ממש בן דוד. דרך אגב, דוד עם יוד אפילו, כמו שבחית הימים, שקבל ציוד, כמו שבדברי הימים מופיע. בן דוד מחכה. ידוע פורסם מה שהרב חיים קניבסקי זצ"ל כתב בספר שיח נחמה, שזה המצב, רק מה שחסר זה תשובה. הפילי פלאים, חוץ מהמשפט הארוך הזה, בן דוד מחכה, שמופיע פה עוד פעם בן דוד, מי שקצת בקי בקודם בתורה יודע שתופעה כזו שבן דוד עצמו לא מופיע לעתים קרובות. וגם עם משפט בן דוד מחכה, הפילי פלאים שגם משיח בן יוסף, שהוא זה שיחזיר את הקרקע לבן דוד, מופיע פה ממשפחת בני יוסף. והיסוד הגדול והחשוב ביותר, שכדי לזכות לגאולה, כן, צריך את התשובה, שמירת המצוות. זה הפסוק שאומר לעם ישראל, תזכו לעלות לארץ כמובן ולרחוש אדמה להתיישב, וקדוש ברוך הוא מבטיח כמובן שישראל יזכו לגאולה. הפילי פלאים זה שמופיע פה תאריך גאולה מפורסם וידוע, והגבלה שזה מאוד משמעותי, תפשין פא' מהשפות הרמביון, שהחתם סופר אומר שמהתאריך הזה מהשפות הרמביון נתחיל תהליך הגאולה. יחד עם זה, מה שמאוד מעניין, שמופיע פה שנת שמיטה, כן, שנת שמיטה, תשע"א, שמוצאי שמיטה, שהייתה תשע"ו, והייתה שנה מאוד מסוגלת לגאולה, ואפילו מופיע פה גם תשע"ו, גימטי הביאת המשיח, מצאי שמיטה, וכנראה שאינו חסרים את היסוד של התשובה, של קיום המצוות. חוץ ההתבוננות בטבלה הזאת, כשיש משפט בין דוד מחגה לבני ישראל, כן, ומי אלה המחכים? בן דוד, בן יוסף, וההוכחה הברורה שמדברים פה על גאולה, ממש ליומן הפסוק שקדוש ברוך הוא אומר, שנזכה, נתתי לכם את הארץ והתנחלם אותה, ממש הבטחה שעם ישראל יזכה להתנחל בארץ כראוי. פשוט לא יאומן. כבר כפי שאמרנו, שאלנו כמובן אנשי סטטיסטיקה, כשמוצאים משפט כזה ארוך, בן דוד מחכה לבני ישראל, והוא מחכה לישראל ששמרו את המצוות, שמרו את התורה, ואז יזכו למשיח בן דוד, משיח בן יוסף. פשוט לא יאומן שתאריכים שהיו גלו גאולה, עושה שמיטה בשיניים ואב, והתהליך של מהשפות ירים מביון, בהגבלה סחורה, שהגבלה זה לא פשוט, כן, ועד משהו מהותי, כן, ניתן השם באמת שנכיר בו באמיתות התורה, לשמור את התורה והמצוות,
ונזכה באמת שמשיח בן דוד, משיח בן יוסף, שהרב חיים קניבסקי זצ"ל בספר שיח נחמה אומר שבן דוד נמצא מחכה לישראל שיעשה תשובה. תשובה מאוד משמעותית, כן, שהרופאה של המילים האלה כולם מופיעות ביחד.